האמת, האמת היא כמו שהזכירו קודם, שפה יש בית גדול, בניין יפה, ואני גם חשבתי לעצמי, אנחנו רגילים בכל השתי בתי הכנסת, בתי מדר, שמיין ישראל, שאנחנו קוראים לזה חדר שני, שטיבלך, סוקס, אוהלים, שטיבלך, מרתפים, מילה, ופה ברוך השם, בית מהודר גדול, קשה לקרוא לו שטיבל, קשה לקרוא לזה חדר שני. אז באמת צריך באמת ללמוד על כך שזה למרות היופי החיצוני והרחבוס, אז זה לא בטח לא יכול לבוא על חשבון הקניין האמיתי הפנימי של שצריך להיות בביל, צריך להיות כאן מעין ישראל. למרות שזה וכל החנוכה שפה שעשינו בשטיבל שמיין ישראל, אז כולם כבר מכירים את הסיפור. חשבתי אם פה אפשר לספר את זה, זה כבר לא כל כך מתאים. בבית הזה לספר את כל הסיפור, זה לא כל כך, זה כבר לא בחדר שני. אבל דווקא בגלל זה צריכים לספר את הסיפור, שנדע בדיוק מה התפקיד של המקום הזה. יש אותם גם כאלה שלא שמעו את הסיפור בסדר. לא, אני אספר עכשיו. הייתה איזושהי עיירה מעורבת, יש שם חסידים ומסנגדים. אל תיבל על זה, בסדר. כבר יהיו כבר למקום. בתורתו של שנה שעברה, אתה למדת משהו ואני למדתי משהו, זה בטוח. נכון, ככה מתקדמים. זה בדיוק שנה שעברה. אז זה הייתה עיירה מעורבת שחסידים במסנגדים, אבל במסנגדים הם היו הרוב בעיירה. הם היו הרוב, ומילא הם ניהלו את כל העניינים. היה בית כנסת אחד לכולם. וכמובן, ומסנגדים היו הרוב, הם היו בלבטים, והם ניהלו את הנוסח שלהם, את המנהגים שלהם, וחיו בשלום, לא רבו, אבל וחסידים רצו את בית כנסת משלהם, שיכולו, מתחסיד לפני התפילה, להתפלל כפי שהם מתפללים. מסנגדים לא רצו, אז בכל שנמשך הרבה זמן, הרבה, בסוף המסנגדים הסכימו, אבל בתנאי שיבנו בית כנסת, יעשו את כל המנהגים, כמובן של החסידים, אבל שלא יהיה במקום הזה, בכנסת הזה, חדר שני. בלי חדר שני. משום שהם ידעו את המשמעות של חדר שני בית הכנסת של לובבי, של חב"ד. זה אני מאמר המוזיא, שחדר שני קראו לו, היה נקרא בשם החבדניצה, ששם היו עושים את החבד, את החבד הבן, את החבד היו עושים בחדר שני, אלה שרצו קצת להתפלל בריחס, קצת להתבונן, אז המקום היה חדר שני, חדר גדול, שם היו הגבויים, שם כל הסדר של הגבות התנהל שם, זו פינה שקטה שאפשר לשבת בשקט. להתפלל ולחשוב חסידס, להתבונן. זה היה חדר שני. ועד וכך היה חדר שני חשוב, שהרב הקודם מספר, שפעם חסידים, בית כנסת כזה שאין חדר שני, אז חסיד לא נכנס לשם. בית כנסת שלא נותן מקום לחדר שני, אז הוא לא יכול להיכנס. עד וכך היה חשוב החדר שני. ומסנגדים ידעו את המשמעות של חדר שני, אז הם אמרו, הסכימו, תבנו בית כנסת, אבל בלי חדר שני. חסידים לא הייתה להם ברירה, אז הם הסכימו. הסכימו וגם עשו הסכם, וחתמו שני הצדדים, זה מתחייב, לא מתחייבים להרשות, לרישיון, לבנות,
והם מתחייבים שלא לא לבנות חדר שני. והתחילו לבנות. נו, אז מה קורה שכבר יש, יש כבר אבנים ויש כבר כל חומרי הבנייה, יש פועלים וכבר עובדים, ויש במקום מזומן, הכל כבר נמצא במקום, יש שטח, יש אבנים, יש פועלים. נערנג יחב את החדר שני, ככה, בבלעה. אז הם באו מסנגדים אחרי זה, ומה זה, אתם הפרתם את החוזה? נכון, אתם צודקים. אנחנו הפרנו את החוזה, את ההסכם בינינו. בסדר, אז מה עושים עכשיו? נלך לרב, נחדים את הערב. למי נלך? אז דווקא מסנגדים הציעו, אנחנו נלך לרב אייזיק הומלר. וייזיק הומלר אמנם היה חבדניק מובהק, מגדל החבדניקים כאילו בכל הדורות של לובביץ'. אז אם אמרו לך, סים, אתה הולך, אתה סומך על וייזיק הומלר, הוא חבדניק, אנחנו סומכים עליו, הוא אמנם חבדניק, אבל הוא אדם ישר ויקבוד את הדברים נכון נכון. אז הלכו לרב אייזיק, אז הם שאל קודם כל את התיבת. אז הם מסנגדים, מה הטענה שלכם? אז הם אמרו, כך וכך היה הסכם בינינו, והנה הסכם חתום, והם הפרו את ההסכם. אז וייזיק פונה, וייזיק פונה לחסידים, מה יש לכם לענות על הטענה? אז הם אומרים, אין לו, הם צודקים, אין לו מה לטענה, הם צודקים, אנחנו חתמנו, הסכמנו וחתמנו, זה המציאות. אין פה בכלל שני צדדים. אז וייזיק אומר ככה, היות ועד עכשיו יש כבר שתי עניינים של שני שיש ויכוח בין חסידים למסנגדים. העניין הראשון הוא בעניין שבנפש השנית בישראל, שחסידס אומר, טעם בכתובי תניא, לפי האריזה, לפי היצחיים, שיש נפש הבאמית, יש נפש השנית, שתי נפשות יש, נפש השנית בישראל, והמסנגדים, הם הולכים בשיטה שיש נפש אחס, נפש אחיונס, אין שתי נפשות. אז יש מחלוק, אם חסידים ומסנגדים, בעניין הזה שנפש השנית, יש נפש השנית או לא. העניין השני שיש מחלוק, אם חסידים ומסנגדים, כל בוקר, והוא איכות ואין שני, אין אלו, והוא איכות ואין שני. מסנגדים מסבירים אין שני, שאין עוד... אין עוד בעל הבית, אין עוד, עוד שותף לקודש ברוך. והחסידים אומרים, אין שני, שאין בכלל שום מציאות, כי ידעו, אתה רוצה בעל שם טוב, ואין של אחדו סבאי, אז אין שני, אין לך לא רק לשלול שאין עוד אלוקים, אלא אין שני, אין עוד מציאס, שגם עולם הוא בטל מציאס. אז זה העניין השני, שיש מחלוקת במסנג עם החסידים, מה זה בעניין של שני. אז אומר וייזי, נו, בכל זאת חיים בשלום. זאת אומרת, נוחד, הדריטר שני שיש מחלוקת עם חסידים ומסנגדים. אז יהיה חדר שני, וחסידים יהיו בעד החדר שני, מסנגדים נגד החדר שני, וימשיך לחיות ביחד. אז ירושלם את הכפר בנו, ירושלם לבנות את ה... אז... הדברים הם קשורים. יש קשר בין הדברים, יש קשר בין שלושת השני, יש קשר. יש קשר בין אין שני של... ואין שני אפשר לשן שום מציאז, וזה קשור עם העניין של אין שני מנפש השניז, כדי להגיע להכרה שאין שני אפשר לשן שום מציאז, יש רק מציאוס, הכל בטל ללוקוס, יש רק מציאוס אחד. זה יכול להגיע לאבדוס, כזה יכול להגיע רק משש נפש השניז, נפש נפש אלוקיס, וכדי להגיע לכל זה, גם שיש נפש אלוקיס, צריכים את החדר שני, צריכים את החבדניצה, ששם זה המקום, שאפשר באמת להגיע להכרה אמיתית, מה זה אין שני, שאין שום מציאס, שאין הכל אלוקוס, הכל בטל במציאס. איפה אפשר לפעול, המקום לפעול את העניין הזה בחדר שני? יש קשר בין כל השני. אז מילא, אז בכל המדרוש יש... מיין משקים ומיין ישראל בכל הערים, אז הזכרנו את הסיפור הזה ולהדגיש שכל המקום, למרות שזה קשה לומר על המקום הזה שזה חדר שני, זה לא שתיו, זה כבר כנסת גדול, כל ה...
בכנסת צריך להיות מאוד. אז בכנסת לא יכול להתווכח. בכנסת צריך להיות מופר. גם לפי עלי תווכח צריך להיות מופר. אז למרות זאת, זה יישאר בגדר של חדר שני, זה יישאר חבדניצה, זה מקום, פינה, אפילו זה פינה גדולה, וזה יישאר פינה וינקל, הליכטקר וינקל, אכסידי של וינקל, שאפשר לבוא לכאן, ללמוד אכסידס, לשתות כוס קפה, שיקום זיינס, להתוועד מפעם לפעם, מי שרוצה קצת להתפלל יותר טוב, זה הליכטקר וינקל שיהיה המקום הזה, נו, וצריך באמת, ברוך השם שהגיעו לכך, זה... חיים על חיים. המקום נהיה טהור יותר עכשיו.
לחיים, לחיים, לחיים. טוב, לומר מילה אחת, מה זה? עניין של איסוודוס. דיברנו פה מה זה נקרא איסוודוס. מה זה איסוודוס? איסוודוס בסדר התקין, למשל בשבס, לומדים בבוקר קצת חסידס, אחרי זה מתפללים, תפילה שאחרי חסידס היא תפילה יותר טובה. אחרי התפילה עושים קידש, מתוודים ביחד. אז על פניו, פניו זה נראה, זה הולך, זה הולך, זה הולך, זה סולם כזה, אתה הולך מדרגה לדרגה, קודם למדת חסידות, אחרי זה התעלית יותר, התעלית דרגה של תפילה, אחרי זה מתעלה עוד יותר, דרגה של איסוודוס. אם אני עולה מדרגה לדרגה, זאת אומרת שאני מתקדם, הציור שלי גדל, המהות שלי גדלה. אבל האמת היא, מה זה עלייה מדרגה לדרגה? כמו שהציור שלך גדל, אלף כל דרגה השנייה, היא מבטלת את הציור של הדרגה הראשונה. יש כזה לשון, כזה ביטוי של חסידים, שהתפילה קצת הופכת את היא עוקפת קצת, היא עוברת את החסידים, מבטל קצת החסידס, וההתוודות מבטל קצת את התפילה. מה אפשר? לומדים חסידס. אז בחסידס למעשה עוסקים בלוקוס. בניגלה לומדים גמרא, זה תרס השם, כמו שאדמור הזקן מסביר, שזה חוכמוס יוצאי נסבורך. והכוונה היא לימוד הלוכס, לימוד ניגלה. ואין עוד ביאור, אין עוד מישהו שמבאר את העומק, את המשמעות, את האמיתי של מה זה תרא, מה זה לימוד התרא, כמו אדמור הזקן בתניא, זה עצמוס ממש, אבל זה בהלם, זה בלבוש, כי בגלוי עוסקים בענייני עולם. הם עוסקים בהלכה, אבל הלכה עוסקת בענייני עולם, נזיקין, אפילו מצווה, סירחיים, מצווה שבס, מוקצה, זה הכל עוסק בעניינים של בענייני עולם. אנשים כבפנים מסתר, במיוחד בחסידס, עוסקים באלוקוס. כל העיסוק הוא בקודש ברוך. מעלו כולם, רייברשטר. סבב כולם, רייברשטר. כולו כמי כלא חשיב, רייברשטר. ככה פיל וניפל, רייברשטר. יסבוס יש מאין, רייברשטר. הכל, מה זה אצילס? אצילס, מה זה אצילס? אצילס זה... שם אלוקוס מתגלה באופן כזה, מה זה ביה? אלוקוס מתגלה באופן אחר. הכל לרייברשטר. עוסקים בגלוי בקודש ברוך. אבל בשעת הלימוד, באופן טבעי, עוסקים בהבנה. עוסקים במעל הכולם. צריכים להבין מה זה מעל הכולם. מה הגדר של ממעלה. יש הגדרות, יש משלים ודוגמאות. מה הנפש, מה לא יש הגוף, הקדוש ברוך הוא מה לא יש אלו. אז צריכים להבין מה זה הנפש, מה לא יש הגוף. וזה אנחנו יכולים להבין, איך שהנפש שמלאת כל אחד מעברי הגוף, יש נמצא שם חלק מהנפש. והנפש נמצאת בכל איבר, באופן שונה לפי אותו איבר. בראש, במוח, הנפש מתגלה בשכל. בפה, בדיבור, בעיניים, ברגליים, בהליכה, בידיים, בתנועה. אז נפש... אז צריכים להתבונן, להבין את המשל מנפש אדם. אחרי זה מתבוננים ככה גם כי בלוקוש הקדוש ברוך הוא ממלא את כל עולם ועולם וכל נברא. אז עוסקים בלימוד החסידות, אמנם עוסקים על הקדוש ברוך הוא, אבל מתמקדים בהבנה, בשכל, להבין את הדברים. וממילא
אז אתה יכול ללמוד במעלה קולאמן ולהיכנס למה שנקרא ויש החסידס אסכולה, אתה יקרא לזה אבון, החסידים קוראים לזה אסכולה של העניין, להבין את האסכולה, את ההגדרה ואת העומק, והעניין האלוקי קצת מתעמם, נעלם. באה תפילה אחרי זה, העניין של התפילה זה להוריד את האסכולה שאתה עסקת בזה, ולהוציא את היהלום, את העניין האלוקי שבתוך כל האסכולה. בשעת התפילה, אתה מדבר על הקדוש ברוך הוא לנכח, אתה אומר ברוך אתה השם, אתה מדבר על הקדוש ברוך הוא לנכח, ולמה אתה יכול לומר את זה לנכח? כי אתה קודם למדת מה זה ממלא. ובמלא למדת שהקדוש ברוך הוא מחייב ונמצא בכל אחד ואחד, אז זה ממש לנכח. אבל בשעת התפילה אתה לא עוסק בהסברה של הממלא, מה הגדר של הממלא, מה הדמיון לנפש מחיית את הגוף, אלא אתה מתעסק מי זה הממלא הזה שכל, שאני כל כך עסקת בו, עסקתי בו ושלמדתי, שהוא ממלא כל... אתה עושה דרעיבר שאתה. זה הקדוש ברוך הוא רב שר עליין שאני מאמין בו ואני קשור אליו והוא הממלא כל עמין. אז אני מעביר את המיקוד של המחשבה שלי, כמו שנראים את הפוקוס, את המיקוד, לא לאסכולה אלא ללוקות שבעניין. אז כל הלימוד החסידס עזר לי לקרב את הקדוש ברוך הוא, אבל בלימוד עצמו אז אתה עסקת בשכל שמקרב לך, מקרב את הקודש ברוך הוא. בתפילה אתה עכשיו בא ומלקח את העיקר, את התכלס, את הקודש ברוך הוא. את הלוקוס שנקרא שהיה לך בכל הלימוד. אז זה נקרא שלימוד התפילה הורידה קצת, הפשילה את הלבוש של השכל והביאה את העניין האלוקי. ובדרך ממילא, הלוקוס באופן טבעי, בשונה משכל, שכל באופן טבעי הוא מביא יותר מציאוס לאדם, שלימוס. שאני מבין ומשכיל, ומחד שאני משכיל עניינים כאלה שהם כל כך עמוקים ומופשטים, ואני משכיל בהם, אז זה נותן עוד יותר ישוס. זאת אומרת, עוד יותר מציאוס. המציאוס שלי גדלה. מה שאין כן בתפילה, כשאני מתרכז בקדוש ברוך הוא ואלוקוס, אז העובדה שאתה עומד מול הקדוש ברוך הוא, זה פל בך ביטל, לך איזושהי הכנעה, ביטל, מסירות. אז כשבאת להתפלל, אז לא גדל הציור שלי, שאני גם מתפלל. ההפך, הציור שלי ירד קצת, ביטלתי... המציאות של הקדוש ברוך הוא גדלה אצלי, גדל סוקל ושיפלו סעודו. הקדוש ברוך הוא גדל אצלי, אבל המציאות שלי התבטלה קצת. אז זו התפילה שבאה אחרי החסידס. אז יש כאילו שכבר מסתפקים בזה. מה עוד? אבל גם בתפילה, אומנם שעוסקים, מרגישים את העניין האלוקי, אני מרגיש אלוקוס, אני מרגיש אלוקוס. אז המציאות שלי עדיין נשארת. ולמה? אפשר מפשטס, כי אני יושב לבד עם עצמי. פה אני רוצה לומר את הוורט של נוחם גולדשמיט, שהוא אמר על ההלכה שלגבי אודן שמסמל, שפועל, פוגע בעבדו, אז אם הוא סימי עינוי, משלם דמי עינוי, קוטה יודוב, משלם דמי יודוב, שיבי רגלוב, משלם דמי רגלוב, חירשי משלם דמי כולה.
ומה שונה אחר שהוא גם אחר שמשלון דמי אוזני, דמי שמיוסי, למה ואימו אחר שמשלון דמי כולה? בטח יש מפורשים שדברים על זה, גם נוחם גולדשמיד אמר, מישהו חירש, אז הוא שומע רק את עצמו. הוא חירש, לא שומע את השני, אז הוא שומע את עצמו. ומי ששומע רק את עצמו, אז הוא לא שווה כלום. אז הוא שלם דמי כולי, הוא הרג אותו. אם יש מישהו ששומע, הרטנר, מרטנר, זיך עליין, איזו נגישתור בנר, אז אתה לא... אז חיר שגרמת לו שלא יוכל לשמוע את השני, שומע רק את עצמו, מי ששומע רק את עצמו לא שווה כלום. אז לכן שם לדמי כולה. אז בתפילה, אתה עם הקודש ברוך הוא, זה יפה מאוד, אתה מול הקודש ברוך הוא, זה פעל לך ביטל גדול מאוד. נו, אבל אני עם הקודש ברוך הוא. איזה זוג, אני השותף שלו, אני מרגיש אותו, מתבטל אליו. יש פה דו-שיח, ואני בן הקודש ברוך הוא. בסדר, אני בטל, אבל אני חושב שביטל הזה גדול יותר מאשר הגייב. איך מדומה בשנלם? שבים מתוועדות, פשוט יושבים כמה ביחד, ומדברים את אותם עניינים שאתה התפללת בהם, מדברים את העניינים ביחד, ומילא פועלים, באופן טבעי פועלים את ההרגש שאני עם הקודש ברוך הוא, מבטלים את ההרגש של האני, ואומרים אחד לשני קצת את האמת גם כן, תדע איפה שאתה, תדע את האמת של הקודש ברוך הוא, אבל תדע גם כן את האמת שלך תדע. והתוודו, מורידים את אותו הרגש, שיכול להיות הרגש שיש, יכול להיות בתפילה, אז בהתוודות מבטלים את העניין הזה, ובאמת, ופועלים אחד בשני לדעת שיש איזשהו כבון עליינו, יש רוצן העליין, שזה צריכים לפעול, ואנחנו בסך הכל צריכים להיות שלוחים, עבודים, פתילים, כל אחד בלשון שלו, חיים לחיים. La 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 la
יהיה צפוף, יהיה גם פה צפוף. Yeah.
נו, פיין, פיין, שורקר, שורקר, אחיים, אחיים, אחיים. אלי קודם הזכיר העניין הזה של אפויים או לא אפויים. יש כאלה אפויים. אפויים. יש קצין, גבקנה. יש לא אפויים. זה כך צריך להיות. הדרשן עצמו שאומר דרשה, אז אם הוא זוכר את הדרשה והקהל לא זוכר את הדרשה, אז חבל על הזמן. אם הוא שוכח על הדרשה והקהל זוכר, אז זה דרשה טובה. ככה בסדר. זה אתה לא זוכר, זה בסדר. שאחרים זוכרים, גם בזה. חיים לך. חיים, חיים. יש פה באמת קבוצה פה במיין הישרו, קבוצה של חבר'ה לא אפויים, בתחילת הדרך. שייטה, תמיד לא אפויים, למה אתה לא מבין? תמיד לא אפויים. בסדר. אז פעם הראשונה שאני נתקלתי בחבר'ה אלה לא אפויים, זה היה בהתוועדות ברשחית, מתי זה היה ברשחית, השניסים התוועדנו פה פעם לפני חמר, לא יודע מתי זה היה. ומי שארגן את ההתוועדות זה היה ישרול יגדייץ', הוא ארגן את זה בית כנסת, הוא ארגן. וישב שם גם מישלינק. ואחד החבר'ה, לבדיק היה יהודה כהן, חלק מהעניין. ואז הייתה הקבוצה, כל הקבוצה של... לא יודעת, אני לא הכרתי את כולם, לא הכרתי את אף אחד, אבל ראיתי שקבוצה של צעירים יושבים פה, יושבו פה מודי, יושבו פה התוועדות. ראיתי אז קבוצה גדולה של צעירים, ואז דיברנו שצריכים לבוא מה... להביא את הקוצף עם גלייט, לבוא מהפלט, להביא אצלנו סוזמי לנקסידס, נדבנן, פברנגן, הכל פעם שאני זוכר את הקבוצה של הלא אפויים, זה היה אז. מילא צריכים קודם כל, צריכים להחזיר את כל אלו שהזכרתי, כל הגלייט האלו שהזכרתי קודם, שהם יהיו ביחד, שארדוס מלאה. אבל... אבל זה כל ההתוודות, כל ההתוודות, כל העניין, כל המקום הזה, כל המקום היפה והגדול הזה לא נועד בשביל לעשות אירועים גדולים או התוודיות גדולות או כנסים גדולים. המקום הזה נועד בשביל להיות בשביל אלו שמרגישים עצמם לא אפויים והם בתחילת הדרך והם לא ממשיכים את הדרך ולא מתעייפים מהדרך אלא הם במעלה ההר, הם לא הגיעו לפסגה, הם לא בפסגה והם לא בירידה, הם בעלייה, הם בעלייה. וגם בעלייה, לא בעלייה בשלב האחרון, מתקיעות אותות. אני עדיין רחוק, רחוק. אני כל הזמן... וכל ה... אז אפילו שיש כאלו כאן שהם כבר לכאור אפויים, או לפחות נראים כמו אפויים, אז אבל היות ויש... ויש הקבוצה העיקרית, היא קבוצה של צעירים שרוצים, אז גם קצת המבוגרים יותר, גם הם נתפסים לזה, גם הם נהיים צעירים. נאורים פניסקינים ילבינו, זה אחד הברכות שלפני, בלכסת המשיכה, למליוסה.
לא נפנסקים שם אורים הצעירים מכניסים גם את המבוגרים, את האפויים, גם שם, גם אם ירגישו שהם לא אפויים עדיין. ואנחנו מתחיל לעשות דרך. ואני נראה לי שאני אולי רק עם הרב הלפרין, אני יכול להתחרות, לא יודע אם אני יכול להתחרות איתו בגיל, בתות אף הספורט. אבל באמת על הלפרין נראה לי שאני פה הכי... חיים, איך זו? חיים. חיים במקלט, חיים, זו, חיים במקלט. חיים, מה קורה? בוא עושה את זה, חיים, בוא עושה את זה, חיים. איי, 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 חיים. ורוח קודש יוכלתי כך ממנו, זה תפלירם דביסל את חייס, לחי דאמס הלב בדיקה, את ניתקין חייס פונקין, פונקין הסקולה, ניתקין חייס פון הווידה, חייס פון הציר, אפס, ניתקין חייס פון הציר. חייס, פון חייס, פון לב בדיקה, מלב. לב מהותי כנציר, לב, זה אין לסות את לב מהותי כנציר. אין לו סלב, לב, מאוס לב, תחלב, יחלב. אין לבוס אינסל, אהל בעצי החילת, הגייסס, אם בוס לב, איך, זוכת בוס פשיט מי לב. איך לב, יא, איך כן, איך כן אסן, איך כן לרנן, איך כן טרע, איך כן גיין, אבל לב עדי כאל מנש, בוס לב, איך לב, איך לב. לב עוד איך אינציר. מודוס זה לב פנף הברינגן, זה סת, Similar, I mean, lift in MS in Yom, the lab is MS a lab. Over the Hergish, you need to have fun up as a day. Rav Chaim, Gavern Inger. Gavern Inger. Gavern Inger, mir darf sich aufstellen, die alle Lavushim, was wird angetan, man sich jeder ידיר תות מנאי לבושים, לבוש פון פון הסקולה, לבוש פון הווידה, לבוש פון השפוע, לבוש פון פון מסירוס נפש, לבוש פון מסות חול לבושים, מסות חול לבות הזאת. da ist und alle zürm da alle lavushim da sind sie a junge bochre sha mitodim kol echad mitzvet ma ata rotze kol echad ata rotze litzvet kmo she ata rotze kol echad mitzvet kol echad mitzvet no haim ha haim haft da vorgen rein ruft da vorgen da fui ken הבנת אותם בנקודה, אני מפחד שפשוט את הנקודה. אתה מפחד? לא אפוי זה מיילה. מה אני דיברתי? כן. אז אני הבנתי או לא הבנתי? הבנתי יותר את מה שאתה מבין, את הדבר הזה. אתה הסתכלת אפויים, אפויים, אם זה כאן לבן או זה כאן שחור. פומילה ליברגליה. ליברגליה, פומילגליה. כן, ליברגליה, פומילגליה. צריך הרבה פעמים לגלות דברים שאתה באמת חושב, אתה מבאס לומר אותם בכל. מי יהיה לך לפה? יא, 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 לא, בסדר. איי, לא, לא, יא, לא, יא, לא, יא, לא, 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 יא, לא, יא, אה, יא, לא, לא, יא, לא, לא, יא, לא, יא, לא, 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 יא, לא, לא, יא, לא, Ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la ya la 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 ya ya la la ya la ya la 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 ya la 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 ya la ya la la ah ya la ya Ah, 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 ah
haraya lidimoylom hey haraya ya ra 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 ya lidimoylom hey la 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 ya la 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 ya la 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 Tiriya la ra ya ya la ya la ra ya la ya ya li ba ya la ya la ya la ya la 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 ya ra ra ha la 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 ya la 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 ha la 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 ya la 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 ya la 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 ha la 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 ha la ha ya la ha la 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 ya la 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 ha ya la la ra ra ya la la ya la ra ya la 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 ya la la ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la ya la hey ya ra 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 ma ra ya ra ra ya la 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 ya la hey ya ya la hey ya la ya la ya la la Ya la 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 ya ra ra ya ra ya ra ya ra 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 ya la ra ya ra ra la ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la la ya ya la ya la ya la ra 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 ya ra ya ya la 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 ya la חיים וחיים. נו, עכשיו, מלובביץ', יש היום, מתקרבים לשנת השבעים. י' שבט,
טוב שימפי, זה שיב משון מאז הנשיא של הרב. מי זה אצל, בעיקר אצל התמימים, הבחורים, אצל החסידים, שיש עניין גדול, זה כוח גדול בשנת השיבים, זה מכון נס, אני מנסוע להתשוות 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 להיות בדל דמי של הרבי ויהיות שוות. מה זה שנת השבעים? מי שניסינו בהם, אפשר לבית כל מיני רמזים ועניינים, מה זה שבעים שון, מה זה שבע, מה זה שבעים, זה הרבה עניינים יש בזה. אבל מה שאנחנו כחסידים צריכים לקחת את ה... לא ביאורים, הרבה ביאורים. לקחת עניין שהוא נוגע, למהות העניין שלנו. צריכים לראות איך הרב בעצמו התייחס לשנת השבעים, ביום שבעים להולדת שלו. זה היה ביוד שעת, וזה היה וידע לפריסן טוב שין למד בית. אז הרב היה בן שבעים, אז הרב התייחס לעניין של שבעים שלו. הוא גם דיבר עניין של שבעים ומשמע, אבל ונגיע למעשה בפיל, מה היה שיחה? שבא הרבה ידידים להגיד לרב, הרבה ידידים להגיד לו, נו, שיבים שונו, צריכים, הגיע הזמן לנוח. לא, הרבה מספיק עבד, הגיע הזמן לנוח. אלה שבאותה התוועדות, אם אני זוכר נכון, באותה התוועדות הרבי דיבר על העניין הזה. העניין הזה של יגיע. מה העניין של יגיע בתיר, צריכים להתייגע. מה מלא דווקא ביגיע? משום שאם זה בלי יגיע, זה בא לך בקלות. בא לך בגדר של מתנה, אז זה נעמד יקסופה. אתה לא עובד על זה, דבר שאתה לא עובד עליו, אז השכר הוא לא שכר אמיתי. הרווח הוא לא אמיתי. אפילו אתה קיבלת מתנה, לא עבדת על זה. אז זה השכר הוא לא שכר אמיתי. קדוש ברוך הוא, שהוא מצד... שהוא טיב בעצם, הוא רוצה שהטוב שהוא נותן לנו יהיה טוב אמיתי, שכר אמיתי. אז הוא אומר לנו, תעבדו, תתייגו. במילה, השכר שניתן לכם יהיה שכר אמיתי. זה נקרא שלא יהיה נמד יקסוף. נמד יקסוף זה לחם בושת. לחם שבאים בלי עבודה, זה בושה לקבל את הלחם הזה. זה נתבה, אפילו מתנה זה. עשינו מתון נסיכי, גם אתה לא... רב שאל, זה שלחם, שאתה מקבל דבר בלי יגיעה, זה בושה, זה טבע הודו, זה טבע של בריאה. את הבריאה, הקדוש ברוך הוא ברא. גם את הטבע הזה ש... שכר שאתה מקבל בלי עבודה הוא בושה, גם זה הקדוש ברוך הוא ברא. הקדוש ברוך הוא עצמו אבל לא מוגבל בטבע הזה. הוא יכול לקבוע טבע הפוך. דווקא טבע שאתה מקבל בלי עבודה זה שכר אמיתי. ואם לומדים מטבע, טבע זה הקדוש ברוך הוא ברא. יכול להיות טבע אחר.
אז הצלב אנחנו מוצאים בכמה וכמה עניינים. שאי אפשר לומר לגבי הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא עשה דבר מסוים כאמצעי להגיע למשהו יותר חשוב, כאמצעי. אי אפשר להגיע, אתה עשית את האמצעי, כי בלי זה לא תוכל להגיע. הקדוש ברוך הוא לא חייב למצוא אמצעים. הוא יכול להגיע ישר לתכלס. אז הרב נסביר מה העניין של יגיעה. מה זה, צריכים קודם כל להבין, מה זה שכר? מה זה שכר? אני לא, כל אחד מהחוג שלו יסביר מה הוא יודע, מה החדר שלו, שכר בגן עדן, שכר לאוסד לו, ומה זה שכר? אחד חושב שכר הפשד, שאמא שלי הייתה מתארת תמיד שהיא הייתה ילדה בת 3, אז היא חיכתה למשיח, הסבירו לה מה זה משיח, שבוא משיח, אז תקום בבוקר, יוצא לחצר, ויגדלו לחמניות על העץ. בוליצ'קה זה אפילו, לחמניות על העץ. בוליצ'קה מוכנים, אפילו חמים, טריים. לא צריך לאפות. זה משיח. ויגיד שזה לא נכון, זה נכון. ואחרים יחשבו מה זה שכר. כל אחד יעשה את החשבון שלו, אני משאיר לבלוך לעשות את החשבון שלו. מה זה חשבון? כל אחד איך שהוא מבין. אבל שכר אמיתי, לא שכר שאני נשאר מה שאני, ואני נותנים לי, יש לי בוליצ'קס גשמים, בוליצ'קס רוחנים. השכר האמיתי של ניברו זה שהוא מתחבר, נדבק ונהיה אחד עם הבר. זה השכר. כל זמן שאתה נשאר ניברו, אתה נשאר עם המציאות שלך, אתה מקבל הרבה שפע גשמי, הרבה שפע רוחני, פולצ'ס בגשמיס, כל אחד לפי השגות שלו, מה הוא חושב, מה מחכה לו שיבוא המשיח, או מה מחכה לו בגן עדן. אתה נשאר במציאות שלך. זה שכר, אבל זה לא סוחר טייב. זה אין סוחר טייב, הוא יכול להביא את 50... יש סוחר טייב. שכר טייב, שכר אמיתי, שהניברו יוצא מגדר של ניברו, מגדר של העני שלו, הוא מתחבר ונהיה דבר אחד עם הבר, עם הקדוש ברוך הוא בעצמו, מתבטל אליו, אז הוא חי את האמת שלו. לא שהוא מתבטל שאיננו, לא שהוא איננו, אבל הוא עושה את זה. אבל האמת שלך מתחברת, נהיית האמת, אתה נכלל באמת של הקדוש ברוך הוא. ממילא אתה נכלל בעינג של הקודש ברוך, בעינג העצמי, בעינג העצמי של הקודש ברוך. וקודם שיש לו סמבום, אז העינג העצמי שהקודש ברוך הוא מתענג מעצמותו, שעשוע המלך בעצמוסי, זה התורה שהקודש ברוך הוא בעצמו לומד, שעשוע המלך בעצמוסי, שהתורה שלומד הקודש ברוך הוא בעצמו, לפני שהוא נתן את התורה למיילו, לפני שהוא רגיד אותה למטו, הקודש ברוך הוא לומד בעצמו, ומתענק מהתורה, זה אין אז השעשוע המלך בעצמו, זה השכר האמיתי, שהניברו האדם, הוא יתענק בשכר, בעינג הזה שהקדוש ברוך הוא בעצמו מתענק. אתה מתבטל מכל המציאות שלך, זה הסוחר הטיב, זה האמת, זה העינג אמיתי, השכר אמיתי. וממילא, גם העבודה שלנו צריכה להיות בעבודה כזאת, כל ההכנה לשכר הזה, שזה תורה ומצוות, צריך להיות באופן כזה, שהכיוון של התורה ומצוות, זה כיוון כזה, שאני רוצה לצאת מהמציאות שלי ולהיכלל ברצון העליון. כך צריכה להיות עבודה שלך. וזה של יגיע. מה המשמעות של יגיע?
יגיע זה לא סתם ככה להתייגע לי. העניין של יגיע הפשט, מה זה יגיע? יגיע הפשט כמו שאומר בסמרוב כמה, שנעשה כמיוש בעיניו שאתה מתייגע הפשט שאתה מרגיש שאם אתה לא הבנת את העניין כמו שהוא, אז אתה לא קיים, אתה לא מציאס. אז העניין של יגיע הפשט שאתה עוזב את כל המציאות שלך, את כל הדברים שלך בשביל להבין דבר השם, רוצה אליין, שרוצה להבין את האמת של התורה. אז העניין של יגיע זה העניין שאתה יוצא מעצמך ומתבטא לרוצה אליין. אז יגיע זה לא אמצעי, זה התכלס, שאתה לומד תורה בלי יגיע, אז אתה נהנה מהתורה, והמציאות שלך היא יותר גדולה, אז אתה לא, אתה לא שייך לתכלס, אתה לא קריב. העניין של יגיע זה היציאה, היגיע זה היציאה מהמציאות שלך. אז זה לא אמצעי. אז אומרים לנו שבלי יגיע זה נמד כסופו, לא כי זה טבע כזה, אלא היגיעה זה לא האמצעי ושתגיע לשכר אמיתי, היגיעה זהו השכר האמיתי, כי השכר האמיתי זה שאתה יוצא מהציור שלך. המשמעות של יגיעה שאתה עוזב את הציור שלך ומוסר את הציור של בשביל התורה, בשביל הרצון העליון. אז היגיעה איננה אמצעי, היגיעה זה תכלס. אז זה אתה לא יכול לשאול, הקדוש יכול לעשות בלי יגיעה. זה הוא יגיע, הוא לא עושה, מה לא יכול לזה? זה מה שהוא רוצה, זה התכלי, זה לא אמצעי. אם יגיע זה אמצעי, זה יכול לשאול, קדוש הוא יכול לעשות בלי אמצעים אחרים או בלי אמצעים. אבל אני מסביר שיגיע זה, וככה, אנחנו, יש כמה וכמה עניינים שהרב מדבר בכיוון הזה, שהדבר הזה, שלגבי הקדוש ברוך הוא, אתה לא יכול לומר אמצעי. הקדוש הוא יכול לעשות בלי אמצעי. אלא אם הקדוש ברוך הוא אומר משהו צריכים לעשות אותו, אז יכול זה נראה לך קשה. אבל צריכים את זה, אז בגלל שלא צריכים זה כאמצעי. אז תדע לך שזה התכלי. וגם נגיע להרגשה שאתה מתייגע, אז זה קשה. אז אתה חושב אבל עדי זה אני מגיע לו משהו. עצם ההגיעה, זהו התכלס, היגיעה זה התכלס, כי ביגיעה עצמה משמעות היגיעה שאתה יוצא מגדר נברו ומתחבר עם ביר, במילים שבנוסח פשוט מוגדר. אני מתייגע בתורה, מתייגע בעבודת השם, מתייגע בתפילה, מתייגע במצוות, אז אני מתייגע, אני יוצא מגדר, מהציור שלי, מגדר נברו, אני הולך לעשות את זה בשביל רצון השם. אני יוצא מגד הניברו לבירה. אז זה לא אמצעי, זהו תכל. כך הרב מסביר עניין של יגיע. אם אתה רוצה, כמו למשל אלי הוא אוהב לעשות חסד, אוהב עניין שכזה, הוא גם הדגיש קודם את העניין הזה. אם אתה רוצה, אתה יכול לראות בזה גם כן. בעניין הזה, שהרב אומר את זה, שהרב מסביר את העניין הזה גם מצד האבא סיסרול שלו. ככה בשביל אלי זה יהיה טוב. אני לא צריך את ההסבר הזה, בשביל מסביר ההסבר העניין שדיברת עד עכשיו. עצם היגיעה זה התכלס. אבל אפשר להבין למה הרב הסביר את זה? הרב רצה מצד אבא סיסרול, הוא רצה לתת לנו כשמק הנאה מיגיע, שלא תראה את היגיע כדבר מברירת מחדל, מחוסר בדיעבד, מוכרחים, אין ברירה, מוכרחים להתייגע. אם מוכרחים להתייגע זה דבר קשה. הרב סדאב הסיסרואל בא להסביר לה, יגיעה זה לא דבר קשה. יגיעה זהו התכלי שלך, זה האמת שלך, אז פה אתה נמצא. זה קשה פיזי, זה קשה רגיל, אבל זה לא קושי אמיתי. כמו
הרבה מדוגמה לכך, גם הקושי של המצוות, אדם שהוא סוחב, נו, כמה אברך רגיל יכול לשאת, 50 קילו, זה מוגזם כבר. שמו לך הרגש ל-50 קילו אבנים טובות ומרגליות. זה קשה. אבל, אז מה אתה רוצה? שנוריד ממך, נקל עליך, שנוריד לך 20 קילו. לא, תוסיף עוד 20 קילו. אני קשה, אבל אני מתענג מזה. זה קושי שחי. משרב במסביען של יגיע, כל מה שאנחנו מבינים יגיע, אז אין ברירה, אתה צריך להגיע למשהו, חייבים להתייגע. זה קשה, אין ברירה, אתה רוצה להגיע למשהו אמיתי, צריך להתייגע. אחרת זה לכם בי שזה לא יעשה. אבל אם יש שהיגיע, אז היגיעה, זה האבון עם טבעס ומרגוליאס, אז לא מצאי להגיע. זה אבון עם טבעס ומרגוליאס, מה זה אבון עם טבעס ומרגוליאס? מה זה השכר המתמס? מה זה סוחר טבע וחלבי? מה זה סוחר טבע? שאני נהיה, אני יוצא מהגדר נברא ונהיה בר. לא שאני נשאר מה שאני ואני מקבל עוד קצת כסף. זה דברים. אז במילה הגיעה שלך עצמה, היא הגיעה עם חייס, עם תיינוג, אולי אפילו משמחה. והרב דיבר את זה מתוך אבא סיסרול גם כשרוצה לתת לנו, זה אבא שאוהב אותנו, הוא דורש מצד אחד, דורש שהגיעה גדולה מאוד, הוא בא לתת לנו שתדעו לכם שהגיעה זה טוב, סיסגשמק, סיסגות, זה אבא סיסרול. אבל הרב דיבר את זה מצד שזה האמת, תעשי את הרמז. וזו הנקודה של רבי דביר ידע לו פניסן טוב של למד בייז בשנס השיבים שלו, וזה מתקשר עם כל משהו מהעניין הזה שבא להגיד לו, בא להגיד לו הרבי שנס השיב זה חופרי נביא שלו מקובל בעולם שבשבעים שנה ו-65 רוצים לפנסיה, צריכים לנוח קצת, עבדת קשה. אז מה היה התגובה של הרבי? עין א' מייזס חדשים, זה התגובה של הרבי. בשנה הזו יקומו עין א' שנת השבעים, הולכים לקראת 71, יקומו 71 מוסדות חדשים של חב. ומי שיקים מוסד חדש יקבל 10% מההוצאות כאן מהמרכז. זאת אומרת שהרבי התחיל לומר בשנת השבעים שלו, מתחיל עכשיו פעילות ואין ארוך אחרת מה שהיה לפניך. וזה שנת השבעים, וזה האירוע אצלנו גם כי שאני אומר שנת השבעים, אם אתה רוצה עוד משהו, איזה שיעורה משנת השבעים, תעשה חשבון של שבע, שבע כלול מ-10, זה שבעים מידה, זה שבעים שונו, תגיד כל מיני מדרושים, כל מיני פלפולים. האירוע שנת השבעים היא ללמוד ש... אף אחד לא מתעייף, אף אחד לא מגיע להכרה ש... זהו זה. וברגע שכן מתעורר כזה מחשבה, זה סימן. מה זה המצב? בגלל שהעירו לרבי שצריכים... זה חשוב שהם לא... בוא נגיד בדרך הטבע, צריך לומר ש... הם לא היו מעירים לרבי את העניין הזה, אולי זה לא היה... היה עובר בשקט שעשו שיר. רק בגלל שהעירו לו שצריכים עכשיו. נראה שיוסי בי נהנה מהדבר הזה. חיים וחיים. שכל הברכות שאח שלך בירך אותך שיתקיימו. בירכתי, שכל הברכות שאתה בירכת אותו שיתקיים. Ay la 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 la
la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la אני רוצה לומר משהו. כתוב פה כבוד לכל הגבירים, כל הרבונים, כל המשפיעים, כל ה... אני חושב שצריכים להגיד מילה אחת טובה לזקני הנש, שמיין ישראל. זה 10 שנים, 15 שנה, 18 שנה, לא זוכר כמה, כל זוכר שהם. הם היו התחילו את הראשונים, והם לא מת, והם ממשיכים הלאה, שימחים הלאה, ממשיכים הלאה לבוא לשבת פה עם כל העם ומיין הישראל. הם כבר לא מצפים פה לשמוע איזה שם חדשות, לא מהמרצים ולא מהמשפיעים, הם כבר מכירים את כל הדברים. הם באים להיות ביחד, ביחד עם מיין ישראל, אפילו לא מבקשים שיזכירו אותם, שהם המייסדים ויש צעירים, ואם ככה, אם זה החברה הראשונים מאשדוד, מבית שמש, מירושלים, הם לא אומרים, אני כבר עשיתי את שני, כבר יכול ללכת, להמשיך עם הלאה עם אחריות, מרגישים שהם שייכים ורוצים שהעניין יצליח ורוצים להשפיע גם על צעירים, והם חושבים, וזה, הם, אין שום כוונה, אבל ככה זה באופן טבעי עצם, אבל בזה הם מחזקים את כל העניין, כל הפעילות. אז מגיע להם גם כן קצת תביס לגוטר וורטי, זה אלו שמגיע להם הגוטר וורטי האמיתי. בלי מחד כפיים. לא צריכים מחד כפיים. זה שזה רמז פונדמין. אנחנו יודעים שבכנס השלוחים, אין חידושים גדולים. אותו מישה קטלרסקי, אותו בנקט, תלוי באיזה עולם. אני חושב שגם האוכל פחות יותר אותו אוכל. המרצה משתנה, פעם זה קוראים לו חיים, פעם קוראים לו זורח, מה זה משנה? ואותו עסקו ספונטני. בכל הכנס, מה יש לך?
יש כאלו שהם אומרים, מכירים כבר, אנחנו כבר יודעים כבר, תעשה תוכנית חדשה, אבל הם לא באים. יש דווקא מראשוני השלוחים, השלוחים של... טוב שיניות כבר אין שלוחים הם נחשב להם לשלוח. החופים, השלוחים, זה שלוחים ראשונים, שהם מתמידים לעבור כל שנה מחדש, הם לא מצפים לשמוע שום מילה חדשה. לא מצפים. קולטרסקי לא יחדש להם כלום. מרצה שליח צעיר שיגיד רשח, הרצאה הכי טובה בשביל מדרום אפריקה. היא הרצאה טובה יפה, אבל הם לא מחפשים הרצאות, זה לא מדבר על הרצאות. נחבש על הרצאה, לא מדבר עליהם בכלל. מסדנאות, סדנאות, איך לעשות כסף, איך לקרב אנשים. אלפים גם כלא כלים בגיל שלהם, כלא כלים גם לקבל הדרכות חדשות, איך לקרב, איך לדבר עם אנשים. בקושי שומעים. אבל הם באים, לא בהרגשה של הם מגיעים מתוך, הם באים ויושבים ומשתתפים, הם מרגישים אחריות לעניין, והם מרגישים, הם עושים את זה בשמחה, כי הם מרגישים את החשיבות של העניין. זה אילו שלוחים שהם, שהעניין של שליחס הם בעץ בנפש, נוגע להם באמת, אם לא עושים את החשבון. וככה, מעין זה, אפשר לומר גם אצלנו פה. מה זה אצלנו פה? זה אומנם זה בקטנס, זה בצים קטנס, אבל זה אותו עניין, אותו רעיון, אותו עניין. אותם אברכים שבאים, שלא מחכים לשמוע שום חדשות ושום גילויים. הם באים. קביעות, לכן ששבס ארדס או מתוודות כללית ומצאים. מגישים שבכך שמגיעים הם מחזקים במפורש, מחזקים. הם מחזקים, מחזקים את כל הרעיון, את כל הרעיון, את הכולם, את ה... מזכיר. צריך להזכיר אותם לשבח, וכאן יודעים למי הכוונה, לא צריכים להזכיר שמות. לחיים, לחיים. Just ra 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 ra
Ya ra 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 ya ra ra ya ra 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 ay la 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 re ya ra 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 ay la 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 re ya la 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 ya la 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 ya ya la la ya na la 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 na ya la la ya ya la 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 ya la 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 לא, לא, אל תחזור. לשירותים. רק לשירותים יש לך רשות. לא, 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 לא. לא, לא, לא. לא, לא, לא. לא, לא, לא. לא, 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 לא. La ya ya la la ya la la ya la la ya ya la la ya la ya la la ya la la ya ya la la ya ya la ya la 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 Ah, la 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 חיים וחיים. מנשאר, אתה אמרת שהרב בשעת השם לא היה מרוצה מעצמו. אני רוצה קצת להרחיב בעניין, שהרב לא היה מרוצה. אנחנו יודעים, מה שמספר שלום ברג אנסבורג. שלום ברג אנסבורג היה המשמש, כמו שאין די מסר שלי, עבד שלי יסמל, הוא היה ממש המשמש בפשטס, הוא היה בבית של הרב,
דאג לניקיון, דאג לאוכל. בחדר של הרבי דאג לגשמיס, הוא לא היה, לא היה פעם לא הופיע בקהל, שולנבר גנצבר. והוא מספר, הוא היה בחדר של הרבי. הרבי היה בחדר, הוא גם היה בחדר. הוא עושה את הסדרים שלו, ניקה, סידר את הספרים, לא יודע מה הוא עושה. חזרת. אתה יושב פה איתנו עד כלות הנפש. לא רוצה להגיד עד שתצא נשמתך, כי אתה ליצווק, אתה יכול לקחת את זה אולי לא נכון. עד כלות הנפש. אז הוא ורבי גם היה בחדר. רבי כאילו דיבר לעצמו בקול. דיבר לעצמו, לא דיבר אליו, דיבר לעצמו בקול, אבל הוא שומע. כבר כאן יש אלט. ועכשיו יחוב גיתו, מה פעלתי בכל הפעלים שלי? אם גיבור גיבורן, ככה הוא מדבר לה, אם גיבור גיבורן פרייטיק, ידע להפניס אותו פרי סמך ושהרבי נולד היה ביום שישי. אם גיבור גיבורן פרייטיק, נולדתי ביום שישי, יום שישי זה יום שכולם רצים. גיבור גיבורן פרייטיק, יום כזה שרה, הוא נו גנצלם ליפיך, אני רץ, החליף, גנצלם, הרבי רץ כבר. ויבוסי גבוה, כאילו לא הגעתי לכלום. כך רבי דיבר לעצמו. שולנבר שמע את זה. אמר לרבי, הקירבת, זה מאות אלפי יהודים, החזרת אותם בתשובה, מכל עוד. הרבי כאילו חייך, הרבי לא הגיב, הרבי כאילו חייך, אומר שהוא הראה שביעת רצון על הפנים של הרבי. לא שולנבר גנצבורג צריך, אני צריך ששולנבר גנצבורג ייתן לו משהו. אבל יש דברים כאלה, יש דברים כאלה שצריכים את האישור מלמטה. תיר לי בשמיים, לפעמים צריכים את האישור מלמטה. שולנבר גנצבורג באמת מלמטה, הוא לא אמר את זה. לא כמשכיל, לא כעבד, גם לא כמזכיר, לא כמזכיר, היה משמש. זאת אומרת שהרב הרגיש כאילו שכל הליפטו, ליפטו, ליפטו, ליפטו. קודם כל, אני רוצה להגיד פשט. בביור בחסידס על הפסוק. מה נזמר חוכבת ולא ידים? אומר לזה, אז היה חוכבת הולך על מלכוס, מלכוס זה כובד. מה נזמר חוכבת? מלכוס זה נהיר אותה תואר, מלכוס זה דרגה נמוכה. נהיר אותה תואר, קורי תודיר לנהיר אילו ולא שוכר. מלכוס כל הזמן מבקשת, מתפללת, מלכוס לא שלא מגרמי כלום, כל הזמן מבקשת שיתנו לה, היא לא מפסיקה לבקש, כל הזמן מתפללת ורוצה ומבקשת. כל אדם, כל הזמן מבקש, הוא רוצה, מחפש מאוד. אז אני חושב, אני רוצה לומר שהכל פעם שני הבנה שלי. כשאני הבנתי כל הזמן, מה זה לישוך, מה זה, נהירת אותו, קורת אותו, נהירת אותו, קורת אותו, נהירת אלוהי ולישוך, לא מפסיק לבקש, הוא כל הזמן מבקש, מבקש, תתן לי. אבל הוא לא נענה, הוא כל הזמן מתפלל, תתן לי, תתן לי. ולא שוכח כאילו, לא מכך, על כל פעם אני הבנתי בה, אני מדבר עכשיו מהבנה שלי עכשיו. מי למדנו מיימר של הרבי. הרבי מסביר,
ולא שוכי, לא נרגע. לא שלא נרגע. לא שלא מפסיק, אלא שלא נרגע. לא פשוט שאתה מתפלל כל הזמן, מתפלל ומתפלל, לא מפסיק להתפלל, למה אתה לא מפסיק להתפלל? לא נהנית, לא נהנית. אתה מסיר, לא קיבלת את מה שאתה מתפלל, אז אתה ממשיך להתפלל. לא נרגע. לא נרגע פשוט שאני התפללתי וביקשתי, ונהניתי וקיבלתי מה שרצית. אחרי שקיבלתי מה שרצית, אני לא נרגע בזה, לא מסתפק עם זה. לא מסתפק עם זה, דגים וייטר, דגים הכר, ניתכר, וייטר. ואחרי בו, ולאי שוכר, וחמאס המלך שוכוכו, שהוא נרגע. אומר שלאי שוכר, הוא לא נרגע. לא שאני לא, אני מתפלל ולא מסיק שום דבר, אתה מתפללת, והתפלל שלך הייתה תפילה אמיתית, ממילא היא נהנתה, והסקת, אבל אני לא מסתפק עם זה, אני לא נרגע, דווקא בגלל שהגעתי, למה שהגעתי, מרגיש שמדווקא נווה את זה. זה מה שהרב אמר לשלומבר גנצבורג, החליף, החליף, ונחליף, ונחליף, ונחליף. נולדתי ביום שישי, יום שכולם רצים. גם זה לא מלא יפיך. כאילו שרגע שהחליף, ונחליף, אני רוצה, רוצה, ולא מסיק שום דבר, כאילו נשמע כזה, כזה ראשון. גם רזב, הרבה לא התכוון לזה. החליף, נחליף, אני... ורבי באמת רץ כל החיים שלו, הוא רץ נוח המבצע, נוח הספר, לא תפיסות קונטרס, נוח המבצע. כל הזמן הוא חידש, אכלתי נעלי, הוא לא השיג כלום, הוא השיג, אבל כל הזמן רץ להשיג עוד יותר. נו, ככה רבי... עכשיו שתראה לשאלה, אז מה הייתה אבא מן? מה הוא רוצה? שאלה טובה. אבל כשאתה מתכוון לומר, נחליף ונחליף, רבא לא ידע, נחליף ונחליף, כי אני לא מסיק שום דבר. מסיק, אבל מיד שאני מסיק, אני מגיע לחליף וייטר. לא נרגע בזה, לא מסתפק, לא מחזיק, לא מחליט שאני צריך לשבת עכשיו לנוח שנה שלמה. וזה העניין של שנת ה-70. לא שהרבה, הרבה אף פעם לא, הרבה ידע מה הוא השיג, מה לא ידע. אבל אף פעם לא הסתפק, זה לא נתן לו, אני וייטר, וייטר. וזה שנת ה-70. שנת ה-70, אומרים דגים וייטר, לא בגלל שלפני כן לא עשית שום דבר. כל אחד עשה מה שהוא עשה. דגים. אין מצב קודם כל. It's ever.
Nur ruhig bringen mit meiner Geist. Der Geist ist von allen. Alle in Gaugus. Alle Filme davon, an der Rabe Gemers, an der Kuda, an Atzmiss, an der Kuda, Atzmiss. Das ist mit Geluim, mit Geluim alle, Geluim. Geluim ist sehr Geschmack. Geluim ist sehr reich. Geluim ist sehr reich. Dus ook hebben ze zich in Taïna, als je komt even zo'n meisje van haar schwerigheid aan die zwem. Als je komt af van etsen, maar in een arts, in een arts, in een amitie, in een arts, in een arts, in een arts, in een afvinding gasmis. Als je trinkt zich, Das kommt in was in was ist in was ist in hat sich in hat in hat sich a steil in jam der trick sich was a steil was ist war von dem steil du alle trick sich hab sich
Der Stein ist ein Inan Atzen, was Hechel von Alef, trinkt sich nicht. Ist ein Nitol, Azeche Wasser, Azeche Galim, andere Galim. Ist ein Inan Atzen, das ist er, wird mit dem Spruch von Kirchen und Sachen. Kommt zu kommen, ist ein Inan Atzen. אל איך איך Sachen wir weit. Wir haben zusammen gelernt, was hier ist. Wir haben verstanden, was hier ist, was wir erkennen. Das ist ein Scheiß, was hier ist. Ein Scheiß in der Arbeide, in dem Damen von
שטחים גלי דור. שטחים גלי. לא, אני אחשב לשם זמן. Horde wenn so verstehen sind. Und der Film mit Film und wir haben so da mit gesehen. Ja. אלה, זה הרב, אתה חצי גימון שם הרב. ופשוט. בי שפט מזיינה, בי גלב מזיינה. אפנו מת גשמי זה כעניוני, מתוקי אלפי גשמי זה עניוני. לרב ודרב. אז ירצה בין אין. זה אפנו מזיך מילים רוח ניסוי עניוני. Wenn ich sie das nehmen dem Ebersten in der Ruchnis, der nennt es nicht in der Ruchnis. Und dann ein German. אני גרמם עוד פעם לא סבר חוב הרבו, הגביר, אני אגליף את הרב הופט. וסיקים סתיר את זוזיין, זוזיין עניין גיגן צפן לא סזיין. קום צו עם גרמן, עושה פנן צריך מתקסידס. חבידס השם. ונהורה ותביסו צופרשתו. אופלג זה חביסה, הנה, הנה, האפס הרוחני, האפס הגט, אופס הנוחה, אכסידי שהנוחה. זאת, אל תדעי פרסטר. אז איך תוין גש מי יס, אז יביאו את הטייר גמן אלה. ונדרה בהלפתם מרוך ניס, אז תגמח רגות השוט פס. אז זאת איך תוין גש מי יס, ונדרה בהלפתם מרוך. אבל אין אין גרמן, weil die ganze Weide ist in Ruchnis, er lernt Xidus. Und er da wohnt, und er hört, wird in der Weide befehlmannisch seine Iskafi, nun nicht noch um seine Midas, seine Teides, nicht liegt, nicht liegt, nicht liegt,
kommen Sorge, als die ganze Kirche ist vom Reb. Als was? Ich höre auf dem. Aber Isaac hat ein In mir, was will ich sagen, was will ich sagen, ich will gar nicht sagen. Als wir lernen, bei Lebatim, fühlen die Rebbe, fühlen, als ich da ein Rebbe, nicht, dass ich geringe. Aber sie mohnt sich. Ich mache ein Geschäft, oh, Bruch. Aber in German, Bocher, in German, Ich bin ein Lernachsid. Kanzler ist der Rebbe. Für was? Ich verstehe es nicht. Ich darf nicht. Und der Herr, אז הם לא נחסיד את זה, גם. וזאת, והם, כמו אבן בים. עוד. Du hast ein Gefühl mit dir, verstehst und du lernst und du hast das frei. Du sagst ja in den Atzmi, die Zonen sind in der Masse auf Ruach, in der Russisch. Und das ist nicht toll, wenn ihr in den Atzmi siehst, aber du sagst ein Tag, ein Arzt, das ist nicht mit dem Arzt, das ist der Ärzte, mit deinem Arzt, aber das bist der Tag, das ist nicht, ob es ein Geschmack ist. Geschmack, Leute, verstehen Sie, das ist ein Geschmack. Dein mit Damen, mit Xirus, das, Damen, und noch mehr Geschmack. Oh. Damen noch mehr Geschmack, Rechmane Witzla. Nicht hu se, wie ich so hu. Was erkennt mich sein auf sich, als wenn ich sie aus dem Geschmack. Damen ist noch mehr Geschmack. Ich sie verrannt auf dem ganzen Elend, da wo sie ist, da. Was erkennt mich sein auf sich, ich nehmen bei Surim. So kommen und sagen ihm, mei darf sich, als da mehr Geschmack. Es ist so ein Geschmack. Und da auch noch mehr Geschmack. So kommen und sagen da. Wie kommt es am ganzen? Wir sagen, Ich sehe das. Ich habe das.
Der Rebbe nicht gemacht geworden. Davon mal Reb.
in der Form haben, aber mit der Form haben. ברגע שהם מתחילו על הדברים אמיתיים, אני מרגיש אמיתי חדר. מה אתה רוצה? הנשמה שלא מרגישה שהרב מתחיל להגיד דברים אמיתיים? דף עוד מרם ודף עוד מרם צריך להגיד לך אני לא חושב לך, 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 אני לא חושב ל